רוקדות ורוקדים, משפחת הורה אשקלון, קהל נכבד. אני שמח הערב לברך אתכם בפרימיירה של כל קבוצות הורה אשקלון. מאות ואלפי רוקדים שמביאים לאשקלון תמיד את השמחה של הריקוד והמחול. אשקלון ידועה בארץ כאחת הערים המובילות בתחום הריקוד. הייתה לי זכות גדולה לייסד את להקת הורה אשקלון. אז בראשיתה עם הקוריאוגרף שלמה ממן, והיום ממשיכי דרכה איציק חזן ועוד רבים שתרמו להורה אשקלון. הורה אשקלון הינה להקת המחול מהמובילות בארץ. היא מכשירה ומאמנת ומלהיבה מאות ואלפי ילדים ובני נוער להשתתף בריקוד המחול בעיר אשקלון. אני רוצה להודות לכל אלו שעוסקים במלאכה ושתורמים למפעל החשוב הזה של הורה אשקלון, להורים, למדריכים, להנהלה, ובשם כל תושבי אשקלון אני רוצה להודות לכם על המפעל היפה הזה ועל כך שיש לנו להקת מחול הורה אשקלון שמייצגת את העיר הן בארץ והן בעולם בכבוד גדול. ערב טוב ומהנה לכולם.